ההצלחה בן לילה היא אפשרית, אך היא אפשרית רק לאחר לילות רבים ללא הצלחה. חברת אינדיגו נדל"ן מלווה מאות משקיעים מדי שנה, מהמשקיע המתחיל ועד למשקיע המנוסה ביותר, להשקעת נדל"ן ברחבי הארץ וגם בעולם. בפודקאסט המומנטום אנחנו נשתף אתכם בחזון ובדרך שלנו להשגת תוצאות בלתי רגילות בחיים האלה. ותבינו באמת ממה בנויה ההצלחה בן לילה, ויותר חשוב מזה, איך אתם משיגים אחת כזאת עבור עצמכם. ויאללה, שנתחיל, let's go! אוקיי חברים, ברוכים הבאים לעוד פרק מפודקאסט המומנטום. יאללה, זה טס, זה רץ, אנחנו מתקדמים, איזה התרגשות, איזה אורח יש לי היום, יחלאולאו. וואי וואי וואי. למי שמכיר ולמי שעוד לא מכיר, אבל רובכם מכירים, אני מארח היום את נירל, שהוא מנהל פה את כל המערך של הליווי משקיעים בחברת אינדיגו, בישראל, בחיפה, בבאר שבע, בדימונה. אין ספק שסופרסטאר. נראה, חלק מכירים אותך מהסרטונים, מהחברה, וחלק עוד לא מכירים אותך. זה הזמן להכיר. אז קודם כל, וולקאם, ו-thank you שפינית את הזמן ובאת. תודה רבה. תודה לך. אז למי שבינינו שעוד לא מכיר אותך, תספר לנו טיפה עליך, למה היום, אתה יודע, כולם רואים את הגונגים, את העסקאות, את הליווי שאתה נותן, את השירות שאתה נותן. היום הכל נוצץ, אבל לא הכל התחיל ככה. אז תספר טיפה עליך, מי אתה מתה, ואיפה הכל התחיל. אוקיי, היום אני בן 27, גר בתל אביב. בזוגיות מאושרת עם אילי שתחיה. אלחמדולילה. בעולם העסקי כבר 5 שנים. את התהליך שלי התחלתי בגיל 22. קפצתי למים אחרי תקופה מאוד מאוד ארוכה שהייתי עובד כשכיר. הייתי חי במלכודת הזאת של התלושי שכר. התחלתי את האמת בגיל 18. בגיל 18 התחלתי מלצר בקייטרינג. מאוד מאוד פשוט. קלאסי של החיים. עבודה הכי זבלה שיש, 30 שקל לשעה, ואני יכול להגיד לך שסניתי את זה. סניתי לגשת לשולחנות, לבוא ולתת את השירות, ותמיד הייתי אומר למנהל שם, אל תיתן לי למלצר, תן לי לעשות את העבודות מאחורי הקלעים, כי הייתי ברמת לשטוף את הכלים, לסחוב את המאחורה, לא יכלתי לסבול את זה שאני ממלצר. לא יודע, משהו בפנים, בתוך תוכי, אולי לא יודע, אולי האגו או משהו כזה, שרט אותי, ואני זוכר שאני בונה את עצמי בתוך אותו קייטרינג, מהבק שלה מאחורה, וצומח לאט לאט בחור בגיל אפילו קרוב ל-18. בונה את עצמי בתוך אותו אולם אירועים, ומהר מאוד הופך בגיל 18, באותו מקום הופך להיות מנהל אירועים. וואלה. בתור אחד ששונא את העבודה, הפוך למנהל אירועים? מעניין. זה היה מאוד מאוד מצחיק, אבל הסיבה שזה קרה, אני לא הייתי ילד חרה, כן? בעבודה, היה לי שם איזה מנהל אחד שהיה מנהל אירועים שתמיד היה מתנכל אליי, וכנראה שבצדק גם, כי באמת הייתי ילד חרה בעבודה, ולעולם לא עבדתי, התחלתי לעבוד בגיל מאוחר. ומה שקרה היה איזה מנהל ככה בכיר שם, שיום אחד הוא זרק לי איזה מילה, שהוא מבסוט על העבודה שלי, שהוא רואה איך אני עובד וכל זה, ועכשיו איזה עובד, נראה לי חרטט רצה לקנות אותי. ואני מאוד האמנתי לו, כאילו באותו רגע ממש הרצתי אותו על המילה הזאת, על המילה החמה, ואני זוכר שבאותו רגע היה לי איזשהו תפנית, שגרם לי להיות באותו מקום עבודה סופר מחויב, ואני זוכר שמאותו רגע ממש התחלתי להתקדם ולתת מעצמי, ופתאום הוצאתי את היכולות ניהול שלי לעולם, וואלה. ומצאתי את עצמי בגיל 18, מנהל צוותים ואנשים, וגם לפעמים גם חבר'ה יותר גדולים ממני, אתה יודע, בגיל 18 לבוא לתת הוראות לפעמים לבני 24, בני 27, לא כולם היו בגיל שלי. כאילו מה שקרה שם זה שפתאום איזה מישהו האמין בך. בדיוק. מישהו אמר לך, I like it. ממש. וואלה, ואז הם מוצאים ממך את המיטב פתאום. ממש ככה. איזה קטע. והבנתי שאתה לא צריך יותר מבן אדם אחד בחיים שלך שיאמין בך. וכל פעם, בכל מחלקה שעברתי בחיים, בכל אבן דרך, היה לי את האחד הזה שהאמין בי, שהייתי צריך אותו, וזה מה שגרם לי בעצם בחיים שלי, להגיע לתוצאות ולהוציא מעצמי את המקסימום בכל שלב ושלב בחיים שלי. ואני זוכר שהתגייסתי, ועשיתי צבא, וגם תוך כדי הצבא גם עבדתי, והשתחררתי עם סכום לא רע של כסף גם. כי אתה גם עובד, גם בצבא, וזה אפשרי לעשות את זה. לגמרי, חד משמעית. ויודע לעבוד ולחסוך. לגמרי. ומה אתה עושה אחר כך? אני יוצא לעולם הגדול, משתחרר מהצבא, מלא באמביציה, רוצה לטרוף את העולם, יודע שיש לי שאיפות, עדיין לא יודע כמה הן גדולות, אבל יודע שאני רוצה לעשות משהו גדול עם החיים שלי.
אבל הסביבה שלי מנגד לא כל כך נותנת לי לזרום עם מה שנקרא עם השאיפות שלי, ומכניסים לי לראש שאני צריך ללכת ללמוד, ושיהיה לי מקצוע, שיהיה לי את התואר, אח שלי. זה פשוט קורה לכולם. כאילו, אני חושב שכל בן אדם שיוצא מהצבא, הדבר הראשון שאומרים לו, אז מה אתה הולך ללמוד חמודי? בדיוק. ואיך אתה, כאילו, איך אתה מתמודד עם זה? הולך לומד תואר, מה זאת אומרת, אח שלי? עשית תואר? ברור. מה, אנחנו עובדים איזה כמעט שנה ביחד, ואתה לא סיפרת לי את הדברים. יפה. אז אח שלך למד תואר, אחי. במה? במנהל עסקים וכלכלה. האמת שמאוד מאוד ראיתי את עצמי משתלב בעולם הזה של האוכל, מסעדנות, ורציתי ללמוד מנהל עסקים וכלכלה, כי חשבתי שאני פאקינג אלמד איך מנהלים עסק דרך אותו תואר. ואני מתחיל ולומד, ובמקביל אני עובד. באותו שלב עבדתי כאחמ"ש בלנדבר, ואני זוכר ממה שנקרא סמסטר לסמסטר, אני מוצא את עצמי ככה, מעביר את הזמן, ופאקינג אין פרקטיקה, אחי. אתה לא מקבל באמת ידע שעוזר לך לנהל עסק, לעשות כסף בתכלס. זה בדיוק הקטע. לנהל עסק, מנהל עסקים. הם לא אומרים לך בוא תהיה יזם, בוא תהיה בעל עסק, בוא תפתח עסק. בוא תהיה שכיר, מנהל עסקים, תהיה ניהול של עסק. זה פשוט קשקוש בלבוש שפשוט נשמע טוב, מה שנקרא התואר הזה. מדויק. ובמקרה אחותי קנתה כרטיסים לאלכס דניאל. בזמנו הוא רק התחיל. ולא הכרתי אותו אפילו, כאילו, לא הייתי כאילו במיינדסט כזה בכלל, הייתי ממש בתוך הריבוע הזה של התואר, של לסיים את התואר, אולי ללכת לפתוח מסעדה עם התואר, כאילו ממש מנותק, ילד עדיין לא מבין. והלכתי איתה. איך זה קרה? זה גם קרה במקרה, היא קנתה לה ולידיד של הכרטיסים, הידיד שלה ביטלה, והיא שלחה לי הודעה, אתה רוצה לבוא איתי? אמרתי לה, מה אני קשור לזה? כאילו, מי הוא בכלל? מה זה? עכשיו אלכס דניאל. כן, מה? עזבי אותי, תני לי כאילו להיות עם החברים בערב וזה, והחלטתי ללכת. ואני זוכר שאני מגיע לתוך ההרצאה, ואני מרגיש פתאום משהו שונה באנרגיות שלי. פתאום ניצוץ כזה, שלא יכלתי להסביר אותו. בוא נגיד, 23. כן, אמרתי 2019, כזה לפני איזה 4 שנים. נכון. ומה זה הניצוץ הזה? זאת אומרת, משהו שהוא אמר שם, הניצוץ זה האנרגיה, זה האנרגיה הזאת שפתאום אתה מרגיש שהמוח שלך מתנתק לגמרי מכל מה שקורה מסביב, מכל נקרא לזה, הריבוע שכולם חיים בו. החברים, המשפחה, ממש, הסביבה, כאילו, תורה. כל מה שידעת עד היום, אחי, תמחק. שכח אותו. לא קיים. אתה חי בתוך זה קפה. אתה חי במטריקס, אחי. זה קפה. ולבן אדם שלא מכיר את זה, לקבל את אותו מידע, פתאום אתה קולט שיש עולם גדול, אחי. יש עולם גדול, ואתה לא צריך דור בשביל להצליח. אתה לא צריך להיות עכשיו איזה, מה שנקרא, גאון הדור. אתה רק צריך לחשוב מהמוח, להיות יזם. אתה מבין? לחשוב שונה גם. בדיוק, לחשוב שונה. זה לחשוב שונה מאחרים. חד משמעית. כי אתה רואה, אנחנו רואים הסביבה, המשפחה, כולם אומרים אותו דבר. חד משמעית. ואני זוכר שיצאתי משם כאילו, ואני חושב שהוא פתח לי את המיינדסט בצורה שהיא חולנית, והתחלתי ממש לפתח את עצמי. התחלתי לחקור, התחלתי לקרוא ספרים, התחלתי לקחת קורסים, הלכתי לסדנאות, גם לסדנאות של אלכס. וממש נכנסתי למצב שאני כאילו אובססיבי לזה, פריק. וכן, תוך כדי אני עובד, תוך כדי אני עדיין לומד את התואר, ומתחיל לפתח את עצמי, נחשף לעולם, נחשף לכסף, נחשף לאיך עושים כסף, לומד תזרימים, מפתח את עצמי באישיות שלי, את המוח שלי כיזם. כמו מה? מה עשית נגיד? סדנאות, הרצאות? סדנאות, הרצאות, קורסים. ספרים? ספרים, וואו, ספרים אחי, ספרים, יש לי בבית אחי ספרייה, של מעל 150 ספרים, על התפתחות אישית. איך זה קרה? יצאתי מהסדנה של אלכס, הבנתי כאילו שאני צריך לפתח את עצמי. מועדון 5 בבוקר. פשוט, פשוט קמתי יום אחד, אמרתי, אני היום קונה חבילה של ספרים, כמות ענקית, כי אצלי זה go big or go home, אחי. go big or go bigger. כן, ממש ככה, ואני זוכר שאני פשוט מוצא, ואני אומר, שמה, אם אני אקנה ספרים חדשים, עוד סתם אני יוציא המון כסף, יש היום ספרים שהם יד שנייה. ובמצב חדש, כן? סיים. ואתה יכול לקנות כמות ענקית. ופה כבר אתה מבין את החישובים הפיננסיים ואת הביזנס. ואני זוכר שהוצאתי את זה באזור ה-5,000 שקל. ופשוט הלכתי, קניתי מבן אדם, יש איזה אתר נקרא סימניה, אנשים שיש להם כמויות של ספרים בבית,
פשוט אמרתי לו, אחי, אני רוצה את הספרים האלה וזה וזה וזה, מלא התפתחות, עסקים, פסיכולוגיה, אנשים, הכל, אחי. הכל מהכל. פשוט באתי אליו עם 5,000 שקל, שמתי לו על השולחן, לקחתי את הספרים, אני זוכר את עצמי נוסע הביתה, מביא לי ספרייה, פשוט שם את זה בחדר, ומתחיל לפרק אותם, אחי, אחד. תולעת. ואני קולט כמה הייתי מאחור, אחי, כמה הייתי מאחור עד עכשיו, כמה אני לא יודע כלום עדיין. כלום. כמה חייתי בתוך בועה, ויום אחד בא אלכס ועשה לי פוק, פיצץ לי את הבועה, אחי, ותודה לאלכס עד היום, כן? אבל באמת הוא באמת פתח לי את המיינדסט בצורה שהיא קיצונית, יש כאלה שלא יאהבו, יש כאלה שיאהבו. אני אישית לקחתי את זה, מה שנקרא, ממעוף הציפור איך להסתכל, לקחתי את הדברים שאני הייתי צריך באותו רגע, ויישמתי בחיים שלי. אז מעניין אותי, מה אתה היית צריך? זאת אומרת, שלחת וקנית עכשיו איזה 100 ספרים ב5,000 שקל, זה סכום. מה חיפשת להשיג מזה? מה עניין אותך לשפר? חיפשתי להבין מה עשיתי עד היום לא נכון, ואיך אני משפר מכאן ומתקדם הלאה, למקומות שאני באמת מגיע לי, ואני ראוי להם, ואיך אני באמת בונה לי עתיד פיננסי, עתיד כלכלי, אני לא מגיע ממשפחה עם כסף, איך אני עוזר לכל הקרובים שלי, אוקיי? לחיות את החיים כמו שצריך, בסדר? לא שהיה חסר לי משהו שהייתי ילד, תמיד אמא שלי תמיד עטפה ודאגה, אבל באמת לתת את היכולת הזאת לסביבה שלי, שלא יהיה להם דאגה מכסף. שלא יהיה להם איזושהי דאגה כזאת, שהם צריכים משהו והם לא יכולים להרשות לעצמם, כי פשוט כבד עליהם. למה אבל זה היה חשוב לך? היה חשוב לי כי אני מבין היום, אמנם כסף הוא לא קונה אושר, אבל כשאתה צריך משהו, לא יודע, טיפול רפואי, אני זוכר שברמת החוגים, כאילו, אמא שלי הייתה נלחמת לרשום אותי לחוגים. אני לא רוצה שהילד שלי, כאילו, יהיה צריך שאני אלחם בשביל לשים אותו בחוג. אני רוצה לפתח, לתת לו את המעטפת, לתת לו את הסביבה. מה שהוא רוצה, הוא יקבל. בדיוק. זה באמת נכון, כי כסף זה לא קונה אושר בחיים הזה. לגמרי. כסף לא קונה אושר בחיים. חד משמעית, נקודה. אבל זה קונה חוג במתנס, זה קונה דייט עם הבת זוג, או דייט עם לא הבת זוג, עם איזה, לא יודע מאיפה, או סודה, או אוכל, או מסעדה, או סרט, או רכב, או כל דבר, או חופשה לחול, או מטוס, או רכב, כל דבר בחיים האלה אשכרה כסף, זה כלי כדי לקנות את הדברים האלה. אני תמיד אומר, יונתן, תמיד אומר ששאלו אותי מה המטרה שלך, ותמיד אני אומר, כסף זה לא המטרה שלי, כסף הוא אמצעי להשיג את המטרות שלי בחיים. אני יודע שעם הכסף הזה אני אוכל להרשות לעצמי את הטיסות לחו"ל, לפנק את האישה, לפנק את המשפחה, להשקיע בעצמי, לפתח את עצמי, כאילו, כל מה שמסביב, הדבר הזה, הנייר המסריח הזה, הוא קונה את זה, אין מה לעשות. נכון, אבל מעניין אותי לדעת, כי קוראים את הספרים, והייתי בדיוק באותה נקודה, דיברנו על זה, גם אני הייתי בסדנה של אלכס, וגם אני עד היום קורא ספרים, והייתי באטרף מטורף של ספרים. אתה מקבל מלא ידע, יש כאלה שמיישמים אותו, יש כאלה שלא מיישמים אותו. מה אתה עשית כדי לקחת את הידע הזה, ואתה יודע, ולהמריא איתו למעלה? חד משמעית. אז תמיד אני אומר, אתה מכיר את האלה שמפתחים את עצמם, משקיעים, לומדים, ולא עושים מזה כלום? התלמיד המתמיד. בדיוק. אלה עם הכרטיסייה, כן? עכשיו, הבנתי שפתאום אני כאילו נכנסתי לאובססיה של התפתחות אישית, ומיינדסט, וקורא, ועושה, וחוקר, אבל אח שלי, מה עם התכלס? זה יכול להיות לופ הדבר. בדיוק, זה לא נגמר. ואז הבנתי שאתה צריך לעבור לפרקטיקה. והפרקטיקה שונה מהתיאוריה. שמיים וארץ, כן? שמיים וארץ. שמיים וארץ. השטויות, חלס עם הבולשיט, cut the bullshit, ובמקביל זוכר, אני עובד עדיין ולומד. והבנתי שהשלב הראשון שאני צריך זה לנתק את עצמי מאחר הזה שנקרא תואר, כי הוא לא באמת יקדם אותי. החלטה. אחרי 2.5 אמרתי, cut the bullshit, לא מעניין אותי כמה כסף שילמתי, לא מעניין אותי מה למדתי עד היום, כי הוא לא באמת למדתי. ואני קיבלתי החלטה לעצור את התואר, לא מעניין אותי שנשאר לי X זמן לסיים את התואר, ולהיות עם הטייטל הזה של תואר, ואמרתי, אני עכשיו עוצר את זה, ורגע אני חושב מה אני עושה עם החיים שלי. השלב הראשון, ההחלטה הקשה שקיבלתי היה קודם כל לחתוך את התואר. החלטה משמעותית. החלטה משמעותית. מגה החלטה, בעיקר וואו. אחרי, זאת אומרת, יותר קשה לקבל את ההחלטה, אחרי שאתה מתחיל את התואר, להפסיק אותו, חד זה לא משמעית. פשוט. מאוד לא פשוט. בוא, אני כבר עוד שנה מסיים, אני עוד שנתיים מסיים. כמה אנשים אנחנו מכירים שלומדים רק בשביל ללמוד, ולא אוהבים את זה. ולא אוהבים את זה, זאת אומרת, הם שורפים 4 שנים מהחיים שלהם בשביל איזשהו תואר, בשביל הטייטל הזה. תעודה. בשביל התעודה, בשביל להגיד... 15,000 שקל בחודש, ויש במקרה טוב, אחי, אני מכיר אנשים 2 תארים אין להם עבודה, אתה אומר לי, זה, עזוב אותך, 15,000 זה טוב. כן, אז זה באמת המקרה הטוב. אז אני זוכר שאת הפעולה הזאת שעשיתי, זה ההחלטה, אני זוכר שבאותה תקופה זאת ההחלטה הכי גדולה שהתמודדתי איתה, באותה, מה שנקרא, עד גיל 22, כאילו שזה, והשלב הבא היה להתפטר מהעבודה. אבל עוד לא הגיע הזמן.
הבנתי שאני רוצה לעשות עסק, אני רוצה לפתח את עצמי, אני רוצה לייצר כסף בכוחות עצמי, והבנתי שזה לא יגיע מתואר, והתחלתי לחקור איך אני יכול לעשות כסף, בסדר? במקביל לעבודה שלי, עוד כסף, רציתי עוד כסף. הכנסה נוספת. חד משמעית. ובמקרה אחד המלצרים בעבודה שלי שהייתי מנהל אותו, הוא התחיל למכור דברים באי-ביי, דרופ שיפינג. עכשיו אני הכי טכנופוב בעולם, כן? לא יודע להדליק את המחשב, כאילו ברמה כזאת, כן? אז שאלתי אותו, מה זה? אני רואה כאילו תוך כדי המשמרת, מסתכל, מכרתי את זה. עכשיו, הוא כאילו ממלצר בעבודה, ואני רואה אותו עושה... צ'יצ'ינג, בדיוק, הצ'יצ'ינג, אחי. ולא הבנתי מה זה. התחלתי לחקור, שאלתי אותו, ולאט לאט הבנתי שיש פה עולם, אחי. יש פה עולם, תחום האי-קומרס, תחום המחירות באינטרנט, הוא מטורף. נכון. הוא העתיד, אנשים נהיים יותר עצלנים, אנשים צורכים יותר בלחיצת כפתור, והבנתי שיש פה משהו שאני חייב להתלבש עליו. ואני כבר בתקופה שאני יותר משופשף ברמת הידע שלי, אני יותר משופשף ברמת הקבלת החלטות שלי, וקיבלתי החלטה שאני הולך ללמוד את הדבר הזה. הבנתי שיש פוטנציאל, הבנתי שהיה גם איתי מישהו בבית ספר שלי, שהוא באותו תקופה היה שם דבר בתחום הזה, והחלטתי לשגע אותו. אוקיי, במקרה גיליתי, והתחלתי לשלוח לו מלא הודעות. ברמה שהוא כאילו מתעלם ממני, ואמרתי לו, תקשיב, מי זה המשוגע הזה? היום במקרה אנחנו גם חברים טובים, והוא עוזר לי הרבה בדברים אחרים, בעסקים, לא קשורים לאי-קומרס. אבל אותו בן אדם, אני יכול להגיד לך שעד היום אני חייב לו תודה, אבל הוא עשה לי את החיים קשים, הוא עשה לי את המוות. לא רצה להיפגש איתי, אמר לי, עזוב, זה לא בשבילך, זה קשה, זה לא מתאים. וכל פעם שהוא אמר לי את זה יותר שהגעתי אותו, אמרתי לו, תקשיב, תן לי שעה רק לשבת, לשאול אותך שאלות, לפני שאני יוצא לדרך. ועד שיום אחד שכנעתי אותו, ישבנו במלבייה ביפו, אני לא אשכח את זה, ובאתי אליו עם השאלות הקשות להבין. ואני זוכר שכל השיחה שאנחנו יושבים, הוא כאילו הכי מנסה להוריד אותי מזה בעולם. מה שקרה? כן, ברמה שזה לא בשבילך, למה אתה צריך את זה, זה קשה, זה כאבי ראש, זה פה ושם. אני אומר לו, תקשיב, אני רוצה את זה, אני יודע שאני אצליח. רק תן לי את הכיוון, קח כסף, תלמד אותי. לא, אתה מכיר אותי, יש הכי שולמן בעולם, אחי. כל סכום שהיה אומר לי, הוא מקבל ממני. והוא אומר לי, תקשיב, אני לא אלמד אותך, כי אני עושה כסף בכוחות עצמי היום, ואני לא צריך כאילו זה, אבל אני אחפש לך אולי מישהו שאני סומך עליו, התחום הזה מפוצץ כאילו בין אוכלים. מפוצץ. ברמה כאילו, אתה יודע, כל תחום. שב עם הקוקוס ותמכור, אז ממש לא. אני נסלקתי גם בעוונותיי. ממש. אז יום אחד הוא מתקשר אליי, תקשיב, נראה לי שמצאתי מישהו שיכול ללמד אותך, שאני סומך עליו. טוב, אבל לא, אין בעיה, תביא לו את המספר שלי. הוא מתקשר אליי, אני החלטתי שאני רוצה ללמוד את זה, אבל רק עם ליווי אחד על אחד. לא רוצה קורס, לא רוצה שום דבר. מישהו שלוקח אותי יד ביד, אוקיי? שחוסך לי את כל הכאבי ראש, את כל הטעויות, את מה שנקרא את הליווי המנטלי, האישי, הפיזי, מישהו שאני יכול לשלוח לו הודעה אם אני נתקע במשהו. זה מה שרציתי, אחי. הבנתי שאם אני משלם לבן אדם כסף, אני חוסך לעצמי טעויות, אוקיי? וזמן שהוא יקר מבחינתי. ניסית לבד? לא ניסיתי לבד. אשכרה, ישר. ישר, אני רוצה לשלם כסף, אח שלי, קח אותי יד ביד. הבנת את הערך מלכתחילה. חד משמעית. מדהים. חד משמעית. מדהים, מדהים. חד משמעית. ואני זוכר שהוא התקשר אליי, וזה, אמרתי לו, בוא, קפוץ אליי לעבודה, הוא קפץ ללנדבר, ישבנו, דיברנו, אמר לי מה הוא נותן, ליווי, 10-11 מפגשים, שעה, ממש מסביר לי, פותחים חנות, מלמד אותי את הכל, חקר שוק, הכל, כל מה שצריך. אמר לי את המחיר, לא שאלתי שאלות, סבא, ממש צ'יצ'ינג. הלכתי, אני זוכר שאמרתי לו יום למחרת שנתקדם, הלכתי, הוצאתי כסף, הבאתי אותו עוד פעם, ספרתי את המזומן, שמתי לו על היד, אמרתי לו, יאללה, בוא נצא לדרך, ברכה והצלחה. ואני זוכר שאותו בן אדם שלימד אותי, שלימים גם הפך להיות שותף עסקי שלי, היה לנו שותפות ביחד, פשוט הכניס אותי לעולם העסקי הזה, לעצמאות, לפרילנסר, להיות אדון לעצמך. ואני זוכר שהוא במקרה, באמת, בורא עולם, תודה לבורא עולם, שלח לי בן אדם שהוא טוב, נפלתי על בן אדם טוב, שפשוט באמת לקח אותי יד ביד ועזר לי, ולימים הפכתי להיות הרבה יותר טוב ממנו, ואני זוכר את עצמי כאילו כעובד... בכל מקום שאתה מגיע אתה הופך להיות יותר טוב אני זוכר אותי ועוד, אני זוכר את עצמי כאילו, מגיע למצב שבשנה הראשונה שלי בביזנס, אחי, אני מחנות אחת, הופך להיות רמי לוי קטן, שיש לי 17 חנויות. אשכרה. כל בן אדם שהיה עושה, אנשים יש להם חנויות הרי, כל בן אדם שהיה לו חנות ולא מצליחה, כי בסוף אין מה לעשות. אתה קונה ממנו. 95% מהאנשים לא מצליחים, אני הייתי קונה אותם.
הייתי אומר לו, אחי, אתה רוצה לצאת? אין בעיה, בוא, קח כסף, תביא את החנות שלך. הייתי הופך חנויות כושלות לחנויות מצליחות. עכשיו, אני טכנופוב, כן, לא הייתי עושה את זה, אבל הפעלתי את הראש של היזם. הבאתי עובדים, פתחתי אופרציה מאוד גדולה של עובדים בחול, שהם פשוט היום מנהלים לי את החנויות, וממש הקמתי אופרציה מטורפת של עובדים שפשוט מנהלים לי את החנויות eBay, ובמקביל אני עדיין עובד בלנדבר. עכשיו אנחנו צריכים להתמודד עם החלטה חדשה, להתפטר מהעבודה, ואז השדים בראש, אולי זה לא הזמן הנכון. ואתה הולך רגע להתייעץ עם ההורים, מה אתם אומרים? אני כבר יש לי, כאילו, אני כבר רץ, אולי אני אתחיל לעזוב, ולא, אולי זה לא הזמן. תעבוד שם, תלושי שכר, הביטחון הזה. ואני זוכר שלקח לי איזה, בוא נגיד, באזור החודשיים, לקבל את ההחלטה, שאני צריך לעשות את זה, וכל יום שהייתי... איך קיבלת אותה? כל יום שהייתי הולך לעבודה, אני זוכר שהיה לי איזה כזה, קול קטן כזה בראש שאומר לי, אתה יכול יותר, אתה יכול יותר, אתה יכול יותר, אתה יכול יותר. זה משגע להרגיש שאתה יכול יותר, ואתה לא עושה יותר. וואו, זה היה עצמך. פשוט מטריף אותי ברמה מטורפת. אני זוכר שאני תוך כדי משמרת, כאילו, מקבל צ'צ'ינגים, אחי. עד שיום אחד, כאילו, קמתי ואמרתי, fuck it, אני קם ועושה את זה, התפטרתי, אמרתי לה, תודה רבה, אוהב אותך, אני יוצא לעצמאות כלכלית, ואני זוכר שמאותו רגע לא הסתכלתי לאחור. אני זוכר שבשנה הראשונה שלי הפכתי למטאור, אבל שאתה מגיע כילד שלא מגיע מבית שהוא פיננסי, מבית עסקי, אתה נכנס לעולם העסקי ופתאום עושה כמויות של כסף, להמחשה, עשיתי בשנה הראשונה שלי, גלגלתי מחזור של 1,200,000, העברתי כאילו בידיים שלי, עם רווחיות של 35-40%. וואו. מקום אחר, אחי, אבל שאין לך ידע מה לעשות עם הכסף הזה, הכסף הזה מהר מאוד הוא נאבד. בטח שנאבד. מהר מאוד הוא נאבד, אחי. לכל האנשים שמחזיקים כספים בבתים ולא עושים איתם כלום. אשכרה, כן. ואני זוכר אחרי איזה שנה וקצת בדרופשיפינג, הבנתי שאני רוצה יותר, והחלטתי ללכת לשלב הבא שלי. החלטתי להוציא את הכסף שעשיתי, ולהתחיל להשקיע אותו. בעולם הגדול חיפשתי להתעשר מהר. ופה מתחיל סיפור חיי, מה שנקרא. פה זה רק מתחיל, אתה אומר. אז זה עוד החלטה, ועוד החלטה משמעותית. נכון, שעסק שעובד, מכניס כסף, אופרציה של עובדים, סיסטמים, הכל. לא הרגשתי שאני מצליח לעשות את הסקייל-אפ למספרים שאני רציתי, וזה פשוט לקום עוד פעם ולסגור את התריס, ולעשות את השלב הבא. כי אתה לא מרגיש מספיק מסופק ממה שאתה עושה היום. למה אבל? כי הבנתי שאני עוד פעם יכול יותר. אז סיפור חיי, כן. ממש ככה. הבנתי שאני באמת יכול יותר, כאילו, הסכומים האלה לא מספקים אותי. אני יכול יותר, הזמן שאני משקיע שם, אם אני אשים אותו במשהו אחר, אני כנראה אעשה יותר. בונה, זה יפה, זה כאילו, אתה לא מתפשר על עצמך. אתה מתחיל תואר, אתה לא מרוצה, אתה מקבל החלטה ועוזב. אתה פותח עסק שהולך טוב, אבל אתה מרגיש שאתה יכול יותר, אתה מקבל החלטה ועוזב. ואז יש לך כסף שחסכת, ואתה אומר, אני רוצה להיכנס לעולם ההשקעות, וגם שם, כמו קורסים דיגיטליים, יש המון אלטרנטיבות. מאיפה מתחילים? וואו. החלטתי לעשות את הסקייל-אפ הבא, כמו שאמרתי, וללכת לכסף הגדול. זה מה שנקרא, עם הלחם בתיאבון. הולך, מבין שיש עולם שנקרא קריפטו. וולקאם. לוקח 150,000 שקל, בלי למצמץ, בלי לחשוב פעמיים, קונה קריפטו. ומתחיל להבין שנכנסתי, Welcome to the casino, אחי. באמת, באתי להגיד Welcome לקזינו. כן, ממש ככה, אחי. ומה שנקרא בתקופות הזוהר של הקריפטו, אני לא אשכח שבתוך חודשיים הפכתי את ה-150 האלה ל-300, בפרק זמן מאוד מאוד קצר, אבל יש משפט שאומר, חזיר קטן אוכל הרבה, חזיר גדול אוכלים אותו. אני לא ידעתי לקחת רווחים, אני רציתי לעשות את הבום שלי כאן ועכשיו. רציתי לבוא להורים שלי ולהגיד להם, הנה, זוכרים שלא האמנתם? תראו. הנה הכסף. יופי. והפעולה הזאת גרמה לי באמת לעשות את השגיאות הגדולות בחיים שלי, שפעם ראשונה בחיים שלי אני מתמודד עם הפסד מאוד מאוד גדול של כסף, ואני זוכר שפשוט בין לילה נשרפו לי 150,000 שקל. וואו. יותר נכון, 300 שכבר ירדו ל-150 ו-150 לאפס. וואו. בונה, זה בומבה לפרצוף מכל הצדדים. אני זוכר שאני פשוט הייתי בהלם. הייתי בהלם. לא ידעתי איך להתמודד עם זה. כאילו, יש לך כסף, פתאום אין לך כסף. את הכסף שהשקעת כמובן. ואתה מבין שעשית פה משהו שהוא שגוי.
למה זה קרה לדעתך? למה זה קרה? כי הייתי גרידי, כי לא הבנתי מה אני עושה. אתה למדת את התחום הזה? בחטוף, לא יותר מדי, לא השקעתי הפעם, לא לקחתי איתי איזה מישהו ככה אתה אחד על אחד הזה שלמד אותך? ממש ככה. כי אפשר לעשות שם כסף, אני ממש לא מזלזל בקריפטו, יש לי לגמרי. חבר מיליונר מזה. חד משמעית. חד משמעית. חד משמעית, אין ספק. עדיין קזינו, אבל מיליונר. כן, בדיוק, כן, אין ספק. אבל הפעם חשבתי שאני איזה חכמולוג גדול, כי באי הצלחתי, מי יכול לעצור אותך, אחי? אתה מבין, עכשיו אתה בחור צעיר וזה, אתה רוצה להוכיח לעצמך, ופה בעצם התחילה התפנית של חיי. לא ידעתי מה לעשות, והחלטתי עוד פעם לקום מהקרשים ולהמציא את עצמי מחדש, אוקיי? זוכר את הבחור שלימד אותי את האי-ביי? החלטנו לעשות איזשהו שיתוף פעולה, הבנו שלי יש ידע, והייתי באותה תקופה הסוחר הכי טוב בארץ, בעולם הזה, בתחום הזה, והוא באמת יודע להקים מעריכים של לימודים ועזרה לאנשים, ואני זוכר שבניתי איתו, החלטנו להקים חברה, ולבנות ממש קורס דיגיטלי של זה. אבל אני החלטתי שאם אני עושה משהו, אני עושה אותו לצד הטוב ביותר. ובאמת בניתי קורס דיגיטלי ברמה הכי גבוהה שיש, באמת. ברמה שבן אדם שלומד את זה, ואם הוא משקיע, אוקיי? הוא מגיע לתוצאות נקודה. והקמנו ופשוט שכרנו משרד במגדלי אלון, קומה 31, שם הכרתי את מאיר פלא, שלימים הפך להיות גם המנטור שלי לחיים, מנטור עסקי, טייקון נדל"ן גדול, בן אדם מוערך חצי מיליארד, במקרה גם אתה מכיר אותו. במקרה. אז שם באמת מה שנקרא הצטלבו דרכנו עם מאיר פלא, אנחנו תכף נחזור אליו בהמשך, ואני זוכר שהקמתי איתו חברה, ממש עם אור, השותף שלי לשעבר, והיה לי כבר מוצר מוכן, ופתאום קרה איזשהו שינוי בשוק הזה של הדרופשיפינג. זה הפך להיות עכשיו עוד יותר קשה. והבנתי שאם אני מוכר מוצר לבן אדם, סביר להניח שאם הוא לא במיינדסט חזק, הוא שילם לי כסף, אבל הוא לא מקבל תמורה לא בגללי, כי הוא לא מחויב. ולא היה לי את מה שנקרא, את האתיות לבוא ולעשות את זה, ולמכור לו משהו. שהוא לא יראה ממנו החזר השקעה בטוח. לא הייתי מסוגל. ואשכרה אני זוכר שהשקעתי המון כסף על החברה, על הפיתוח, על הזה, ולא הייתי מוכן לצאת לאור. אמרתי לאור, אני זוכר את זה, אור, אני לא עושה את זה, אני לא בנוי ללקחת אחריות על אנשים, אני מרגיש שזה צעד שאולי בטווח הקצר יעשה לי המון כסף, בטווח הארוך זה יפגע לי בשם שלי, ופשוט החלטתי לקטוע את זה, ועוד פעם התמודדתי עם פעולה מאוד מאוד אגרסיבית בחיים שלי, של עוד פעם לסגור את התריס, עוד פעם להפסיד כסף, נקרא לזה, אני קורא לזה להפסיד, אבל אתה יודע, לעשות החלטה שהשקעת כסף, אחי, יש לך מוצר מוגמר, תחזיר לפחות את ההשקעה, לא הייתי מוכן, אחי. מה הרווחת מההחלטות האלה? מה הרווחתי? הרווחתי את עצמי, הרווחתי את האמונה, את היושרה, אוקיי? כלפי עצמי, שאתה יכול להסתדר יותר, ולדאוג לעצמך, ולדאוג לאחרים, ולתת להם גם תוצאה בסוף. ונפרטו דרכנו, אוקיי? ואני זוכר שדיברתי עם מאיר, שיתפתי אותו במשבר הזה שעברתי, גם שהחלטתי כאילו עם החברה לסגור אותה, וגם הכף הזאת שאכלתי בקריפטו, שהפסדתי כסף. ומאיר מאוד התחבר אליי. מאיר, אתה מכיר אותו, בן אדם של העם, עמך, עיראקי, מחבק אותך, תביא חיבוק, עניינים. ושיתפתי אותו, אמרתי לו שאני בצומת דרכים, אני לא יודע מה לעשות עם החיים שלי. ואני יודע שאני מסוגל יותר, אני יודע שאני יכול יותר, ופה התחיל הרומן שלי עם הנדל"ן. מאיר זרק לי מה שנקרא חכה. בדיוק, הוא אמר לי, בוא, הוא מתעסק בפינוי-בינוי. יש לו 3 פרויקטים מאוד גדולים בירושלים. הוא ראה את הצומת דרכים שלי, הוא האמין בי, הוא ראה שאני בחור מוכשר עם מלא אמביציה ויכולת. הוא אמר לי, בוא, אני מוכן לתת לך יד, להושיט לך יד. בוא נרוץ דרך ביחד. תחפש פרויקט של פינוי-בינוי בתל אביב, ואני אהיה הגב שלך. אני אהיה היזם, אני אהיה הכסף. אתה תביא את הפרויקט, תטפל בהכל, תנהל את כל הפרויקטים, מנהל פרויקטים, תביא את הדיירים. סבבה? יופי. אני לא יודע, מה זה התחדשות עירונית בכלל? אני יושב איתה שואל אותו. מה ההגדרה של זה? מה ההגדרה, בדיוק. ויצאנו לדרך. אמרתי לו, אוקיי, אני הולך איתך. אין בעיה. יאללה, בוא נצא לדרך. וממש עברתי הכשרה, אבל אני זוכר אתה יודע, זה הכשרה, אתה יודע, אתה מכיר את מאיר, הוא זורק עליך את החומר, ויאללה, תתמודד. זרק אותי לשכונה, אחי. אבל זה טוב דרך אגב. חד משמעית, אני חושב שזה אחד הדברים, כן, של התקפוץ למים. זה הדברים שהפכו אותי באמת לפנתר הזה שאני היום. היכולת להסתדר בכל סיטואציה שאתה עובר בחיים שלך, עם כל הקשיים, ופשוט לצאת חזק מכל סיטואציה. ויצאתי לשטח, והתחלתי ללמוד תוך כדי תנועה, ואני זוכר שהייתי דופק בדלתות, אחי, בתל אביב,
ובמקרה החלטנו להתבעט בסוף על פינוי-בינוי בשכונה שלי, איפה שאני גר, פוטנציאל, אזור ממש טוב. ואני זוכר את עצמי עובר בשכונה ודופק בדלתות, עכשיו אני בישן. אתה צריך פתאום להתמודד, אני זוכר שכאילו הייתי מגיע לדלת, ואני כאילו יכול לעמוד 2 דקות מחוץ לדלת, ואני לא מצליח לדפוק. מתבייש, אחי. הכל בהתחלה קשה, מה לעשות? הכל בהתחלה, כל פעולה, ועוד הפעם, וכל פעם ממש, ואתה הופך להיות יותר משופשף, אתה פתאום קולט שהשד לא כזה נורא, הוא לא כזה נורא, מקבלים אותך בחיבוק, בחיוך, כי מתחברים לבן אדם שאתה, אי אפשר לפספס את האור הזה שאתה נכנס, את החיוך הזה שאתה נותן, מרגישים מי נכון, מי לא נכון. ואני זוכר שממש בפרק זמן מאוד מאוד קצר, קידמנו המון דברים שעזרו לנו באמת להריץ פרויקט, כאילו שהיינו צריכים אותם, ופתאום מגיע עוד משבר. התחלנו לקבל מכתבי תביעות מחברות שכנראה היו שם לפנינו, ומאיר אומר, תמשיך, תדער, אין להם אחיזה בקרקע, דוהרים, והגענו לידי שלב שזה כבר נהיה מוגזם, אתה יודע, בסוף זה פנינה בתל אביב פינוי-בינוי, אף אחד לא מוכן לוותר על זה, והגענו למצב שאנחנו לא יכולים להמשיך. מאיר אומר לי, תקשיב, עם כל האהבה שלי אליך, המשפחה שלי דוחקת בי לעצור, לא רוצים להיכנס לבתי משפט איתם, ואני זוכר שכבר הרגשתי שאני קרוב לבאר, שאני כבר קרוב למיליונים. אני הרגשתי את זה שם. נכון, שם כל עסקה שמביאים זה בומבה. זה בומבה, זה מקפצה כאילו שנים קדימה, אחי. ועוד פעם התמודדתי עם מה שנקרא, עם החלום ושברו, ואני זוכר עוד פעם שאני עוד פעם מוצא את עצמי לא יודע מה לעשות, ואני שואל את מאיר, מה אתה אומר? אולי נדבר עם אותם חברות, ננסה לעשות איתם שותפות. הוא אומר לי, תקשיב, אחי, אני שבע מכסף, אבל מה שאמרת עכשיו זה יזם אמיתי. לבוא ולמצוא פתרונות לבעיות, ולראות איך אפשר באמת לשלב דרכים, ולא ללכת ראש בראש. ואני זוכר את עצמי, הופך את העולם להגיע למנכ"לים, לבעלים של אותם חברות ענק, זה חברות ענק בפינוי-בינוי, מי שהיה שם בתל אביב זה לא דגים, אחי. ברור. ואני מוצא את עצמי בגיל 23 וחצי כזה, מתמודד עם אותם בעלים ומנכ"לים של חברות ענק, ואני צריך להסביר להם למה ללכת לפגישה עם נירל, לעשות שותפות. בואו תגיעו, תשמעו. והפכתי את העולם, אני אפילו לא יודע עדיין איך הגעתי למספרים שלהם, אבל זה רק מוכיח שכשיש לך כוח רצון ואתה רוצה, אתה יכול להשיג הכל. מה שאתה רוצה. חד משמעית, ופשוט הגעתי והבאתי אותם לפגישה, ואני זוכר שישבנו בפגישה, ניסינו להגיע להבנות, היה חצי הבנות, הבנו שהם רק חושבים על כסף ולא חושבים באמת על הדיירים, ומאיר הוא בן אדם שהוא קודם כל חושב על טובת הדיירים ואחרי זה על הכסף. הבנו שזה לא נכון וזה לא יכול לעבוד, ופה מצאתי את עצמי הולך עוד פעם לדרך ככה עם עצמי. אבל אני יכול להגיד לך שהכלים שמאיר נתן לי, מה שנקרא, הוא הכיר לי את העולם הזה של הנדל"ן, זה משהו שאני חייב לו תודה עד היום. ובאמת אני זוכר שהרומן שלי עם הנדל"ן התחיל באותו רגע, ומהרגע הזה זה לא הפסיק, ברוך השם כבר 3 שנים, שאני מבין שהתשואות שאתה יכול לעשות על ההון העצמי בפרק זמן קצר בצורה סולידית, זה רק בנדל"ן, אחי. חד משמעית, בצורה סולידית, בדגש על זה. בדיוק, מאוד מאוד חד משמעית. איך בכלל אתה מגיע לכל העולם הזה בכלל של דירות יד 2, של להיות מלווה משקיעים, של להיכנס בכלל לתחום הזה? מה בכלל גרם לך, מה שנקרא, לרוץ על זה עד הסוף? ללכת לזה הפעם all in על אמת עד הסוף. כן. בהתחלה הייתי סוליסט, הייתי עושה את זה לעצמי, מתחיל עוד פעם ללמוד על הבשר, קופץ, עושה את העסקה הראשונה, עושה כמה שקלים, לאט לאט אתה כבר משתפשף, אתה מבין איך העולם הזה עובד, אתה רואה שיש פה פוטנציאל, מפעם לפעם אתה כבר בונה קשרים, מתחבר עם מתווכים, מתחבר עם קבלנים, מתחבר עם מעצבות, יועצי משכנתאות, עורכי דינים, אתה כבר בונה לך מה שנקרא, לומד את השפה, ואתה מבין איך אתה ממקסם את העסקה. אתה קולט איך אתה יכול לעשות כסף מהכסף שלך, בפרק זמן מאוד מאוד קצר, בצורה סולידית. לא קריפטו ולא נעליים ולא בלגן והמייט. נכון, והיה, היה עכשיו שנים אחרונות, שיגעון, המחירים פה עלו כמו מטאור. אז אני חושב שבאמת היה קל לעשות כסף, בדיוק כמו שהביטקוין היה נמוך. אז מעניין אותי בכלל, למה לדעתך להשקיע בנדל"ן, וגם למה דווקא עכשיו? למה דווקא עכשיו בתקופה הזאת, שהריביות גבוהות וטירוף בשוק? למה להשקיע בנדל"ן? כי הסטטיסטיקה, הגרף, מראה שבמשך 20 שנה, אם רכשת נדל"ן, בכל שנה שרכשת, שנה לאחריה הרווחת. זאת אומרת, לאורך זמן אנחנו רואים את הגרף ככה. עולה ועולה. זאת אומרת, כמו שאמרת, כל מטאטא ירה. עכשיו, אני בתפיסה שלי, שהתחלתי להבין למה המחירים פה לא יורדים, זה כי פאקינג לאף אחד אין אינטרס, אחי. לממשלה ולקודקודים, ומי שמנהל פה את המדינה, אין להם אינטרס, להם יש נדל"ן, ולילדים שלהם ולנכדים שלהם יש נדל"ן. אז למה שהם יורידו את המחירי דיור? כי אכפת להם ממני או ממך? ממש לא, אחי.
עכשיו, אתה צריך להבין שיש פה מסחרה של כסף מעבר למיסים, זה מפרנס פה כל כך הרבה, זה לא רכשת דירה או דירה שנייה ואתה משלם מיסוי. יש פה גם את הקבלן שיפוצים, ויש פה את היועץ משכנתאות, ויש פה את העורך דין, וכל אלה... ומתווך, חד משמעית, הכל. כל אלה, אחי, אתה משלם להם כסף, והם צריכים לשלם למדינה כסף. ואז אתה קולט, אחי, שיש פה מסחרה של כסף. מונופול. למדינה אין שום אינטרס להוריד את מחירי הדיור פה, כי זה פשוט לא משתלם להם. נקודה, אחי. אז בנקודה הזאת הבנתי שמחירי הנדל"ן לא יכולים לרדת. ומעבר לזה, אם הבנק לא היה מאמין בנדל"ן, הוא היה מביא לי 75%? לא. תבקש לקריפטו, תבקש, אחי. בחיים לא. לא ייתן לך בחיים. למה? כי הוא לא מאמין בזה, אחי. מה, הוא בנק מטומטם? אחי, מטומטם. בנק זה לא מוסד ללא מטרות רווח, אחי. בנק זה מוסד רווחי שמנהל סיכונים ברמה הכי גבוהה שיש. לגמרי, אתה תבקש ממנו אפילו הלוואה למניות של הבנקים, הוא לא ייתן לך. הוא לא נותן לך, הוא לא מאמין בזה. אבל הוא מאמין בנדל"ן מסיבה. למה פקודה שזה סולידי? הוא יודע שזה יציב. הוא יודע שזה יציב, הוא גם יודע שזה יישאר פה עוד 10 שנים, עוד 20 שנה, עוד 30 שנה, הקירות האלה לא יזוזו. כי אנשים צריכים לגור איפשהו, אח שלי. מה זה? צריכים מקום לגור בו ומשהו לאכול. שני דברים שהם הישרדותיים. אנשים מתגרשים. האוכלוסייה גדלה. הבירוקרטיה פה של הבנייה היא מאוד מאוד קשה ביחס לעולם. למה? כי יש פה אינטרס להעתיק בניות חדשות. עזוב את זה שאין לנו בכלל מקומות כבר לבנות, אחי, כבר המרכז כאילו כבר נחנקנו. נכון. עכשיו, אני אומר בתפיסה שלי, בהשקעות שלי, אני משקיע בקצוות, כן? צפון, דרום, לכיוונים האלה. למה? כי אני אומר, תשמע, כבר לאנשים אין כסף לבנות במרכז, לקנות במרכז. אז האוכלוסייה גדלה, אנשים מתגרשים. איפה המחירים עדיין זולים? איפה כשיבוא הבום, הוא יבוא בבום, אחי. ואז אני מבין שזה בקצוות. כי איפה אנשים עוד יכולים לקנות דירות? במקומות האלה. צפון, דרום. בדיוק. תל אביב כבר זה בלתי אפשרי. ושמה, כשאני משקיע, אני הולך למקומות האלה. כי אני יודע שהיום שמתי X, בעוד שנתיים, בעוד 3, אני רואה X פלוס 1. או X פלוס 2. זה המקומות שאנשים, זוגות צעירים, יכולים להרשות לעצמם לקנות. נכון. ובגלל זה אנשים באמת לאט הולכים מהמרכז, כי אם פעם במרכז, לא יודע, בפתח תקווה, ההורים שלי קנו אז דירה באיזה 900,000 שקל לפני 20 שנה, פנטהאוז 6 חדרים, אחרי 20 שנה, הבית שווה 4 מיליון שקלים. אז אם אני, או אחותי, או whatever, זוג צעיר רוצה לגור בעיר הזאת היום, מאיפה יביאו 4 מיליון שקלים? איפה, אחי? או 2.5 במקרה הטוב. בלתי אפשרי, אז הולכים אחורה. ובגלל זה הביקוש עובר לאזורים כמו דרום וצפון, וגם המדינה משקיעה שם הרבה יותר כספים. חד משמעית. כדי לפתח את האזורים האלה. לגמרי. רואים את זה מובהק, אחי. רואים את זה מובהק, אם זה דימונה, קיבלה עכשיו תקציב של 5.5 מיליארד לפיתוח, אחי. לגמרי. אתה יודע מה זה לעיר כזאת לקבל תקציב כזה? מטורף. אתה יודע מה אתה עושה שם? חללית, כאילו, אחי. זה מטורף. במה הם משקיעים שם את הכסף? וואו, פיתוח, תשתיות, לימודים, מתנסים. כפר נופש. עשה להם, אחי, הוא עשה להם הראש עיר, בני ביטון, עשה להם פשוט זה של נינג'ה, אתה יודע. מתחמי נינג'ה, אחי. 10 מיליון שקלים הוא השקיע בזה, זה מטורף. וגם דרך אגב, הוא מדווח על כל דבר שהוא משקיע בעיר, תיכנסו לפייסבוק, בום, אתם תראו. הוא פשוט 30 מיליון שקל. הוא פשוט ראש עיר לתפארת, והיום אני כשאני משקיע בנדל"ן, אחד הפרמטרים שלי, אחד הדברים שאני בודק, מי הראש עיר? חד משמעית. מה העתיד של העיר הזאת, אחי? לגמרי, ובאמת בכל הערים האלה, המתפתחות האלה, יש ערים עדיין שאפשר לקנות דירות ב500,600,000, אבל זה לא אומר שיש שם ראש עיר שדוחף. ממש ככה, אחי. לא בכל עיר יש ראש עיר שדוחף. אז אם אני משווה, יש לי את בית שאן ודימונה, בערך, בוא נגיד אותם מחירים, אבל אני לא רואה אני לא רואה את העתיד, את האופק, את ההתפתחות קדימה. זה שהמחירים זולים, זה לא אומר שלאו דווקא שם אני אקנה. אתה מבין? צריך לראות את האופק, את הקדימה. נכון, עיר שהיא באמת מתפתחת, ומה שנקרא, מקדים אותה קדימה. עכשיו תראה, יש שם הרבה אנשים שרוצים להיכנס לתחום הזה, וגם לקנות דירה להשקעה, כי הם קודם כל מבינים שזה אפשרי. נכון. עכשיו, הרבה אנשים מעדיפים, אתה יודע, בהתחלה בפעם הראשונה לעשות את זה לבד, בדרך עצמאית. לדעתך זה בכלל נכון לעשות דבר כזה? בדרך עצמאית פעם ראשונה לבד? תשמע, אתה ראית מה אני עשיתי, שהתחלתי את הדרך שלי באיזושהי השקעה, או במשהו שאני חושב שיכניס לי כסף. אני מאמין בליווי אחד על אחד. למה? כי מבחינתי, הטעויות שאותו בן אדם כבר עשה חווה, הסכום שאני משלם לו, הוא חוסך לי אותם. הזמן שלי ייקח לעשות משהו, לעומת הזמן שלא ייקח לעשות משהו, כי הוא כבר אחרי מאוד פרויקטים, שמיים וארץ, אחי. עכשיו, אם אני שם את המשוואה של זמן כסף, ברור ששווה לי לשלם לו את זה ולקבל ממנו תוצאה טובה, כי אני מבין שהוא חוסך לי בהמון המון דברים, גם אם זה כסף וגם אם זה זמן.
כמה זמן לי ייקח לחקור אזור, אחי? כמה חודשים להבין? כמה חודשים טובים. כמה חודשים אנשים טובים זה מבינים. לקטט רגליים, אבל זה מה, אנחנו 100 צריכים לעבוד, אחי? זה 100-120 שעות. זה פשוט אנשים מטורף, מבינים, זה זה לוקח פשוט כמה מטורף. חודשים. זה המון זמן. חד משמעית. עכשיו, יש כאלה שאומרים, יאללה, בוא ניכנס ליד 2, נלחץ אנטר על הדירה הזאת, קניתי דירה. אם זה היה כזה לא. פשוט והיה משתלם. אוי ואי ואי. למה שלא כולם יעשו את זה, אחי? לגמרי. יד 2, אוקיי? זה עסקאות שכל העולם חשוף אליהן, לגמרי. אוקיי? כשאתה הולך, או עם חברה, או לאיזה גורם שיאתר לך את העסקה, אתה שואף לקבל עסקה שהיא אוף מרקט, אחי. עסקה שעוד לא יצאה לשוק. עסקה שהמאתרי עסקאות שלך, או שמי שהולך לאתר לך את העסקה, המטרה שלו להביא לך את העסקה שעוד לא שמעו עליה. איך הוא עושה את זה? הוא מסתובב ברחוב, אחי, עם תיק וסנדוויצ'ים, ופשוט הולך דופק בדלתות, הולך לקיוסק, מדבר עם הסבתא. המטרה שלו להביא עסקה שעוד לא שמעו עליה, נקודה. שם זה עסקאות בוננזה, שם אתה עושה את הכסף כבר בקנייה, כי אתה קונה את הנכס מתחת למחיר השוק, אחי. וזה הדבר הכי חשוב, זה באמת rule number 1, באמת לקנות את העסקה מתחת למחיר השוק, ומעבר לזה, חשוב שגם הבן אדם, זאת אומרת, אנשים מחפשים עכשיו לקנות דירה, ללכת לקנות דירה, אחלה, מה קורה? אחלה מחיר. אבל הם לא מבינים שכשבן אדם מוכר דירה, בעיקר בתקופות כאלה, עכשיו זה רעיון מטומטם לקנות דירה, כי אין הרבה קונים. ובתקופות כאלה, אם אתה יודע לזהות גם, מעבר לזה, למה הבן אדם מוכר את הדירה שלו? זאת אומרת, מה מניע אותו? חד משמעית. הרי יש סיבה שהוא מוכר, כי אנשים חכמים כרגע לא מוכרים, כי אין כזה ביקוש כרגע. ואם אתה יודע לזהות, למה הבן אדם מוכר? מה המניע? זה גירושים? א' ב' של מסע ומתן, אחי. א' ב', ובשביל זה גם צריך לדעת לעשות מסע ומתן, אז תשלם לבן אדם שידע לעשות את המסע ומתן בשבילך. אם הוא יודע לשאול את השאלות, אם הוא פרזנטטיבי, אם הוא מבין אנשים, אם הוא יודע לעשות גם דברים עבורך, כדי שתקבל באמת את העסקה הכי טובה שיש, וזה אפשרי. אז באמת בפעם הראשונה, כמו שנראה עשה בדרופ שיפינג, וכמו שגם אני עשיתי, זה פשוט ללכת לבן אדם שכבר עשה את זה, ויחזור לכם את הזמן, את הכסף, וייתן לכם את הידע הנכון, ויותר מזה, ייעץ לכם ויכווין אתכם לאיך לקבל החלטות נכונות בכל התהליך הזה, כי זה לא רק לקנות דירה, זה חתיכת תהליך. אחי, זה נראה קל, זה כאילו לחיצת כפתור, ממש לא, אחי, זה תהליך, אתה עובר במחלקות, זה כאבי ראש והתעסקות, ואני מבטיח לך שלבן אדם אחד זה מאוד מאוד קשה להתעסק בזה, לכן גם בחברה יש לנו כאילו מחלקות, אחי. כל בן אדם איש מקצוע בתחום שלו. כל בן אדם איש מקצוע בתחום שלו, יודע מה הוא עושה. לגמרי. לבן אדם רגיל שהיום ייגש, אני לא אומר שזה לא אפשרי, גם אני עשיתי עסקאות, גם מיכאל, גם אתה. עשינו עסקאות, אבל אחי, זה בדם, יזע ודמעות, כן? זה לא כזה פשוט. לגמרי. לא פשוט, אחי. בעיקר היום זה לא פשוט. חד-משמעית. דווקא היום צריך לדעת לזהות את העסקאות נכון. הטובות, כי יש עסקאות טובות, נכון. אבל גם אפשר למצוא עסקאות לא טובות, כי אני מכיר אנשים, ולא בן אדם, שקנו באותה שכונה, באותו אזור, אחי. אחד קנה ברחוב כזה, ואחד קנה ברחוב כזה. ההוא בשנתיים 3 הרוויח 50,000 שקל, ההוא הרוויח 150,000-200,000 שקל. מה ההבדל ביניהם? בן אדם אחד עשה ניתוח שוק, ניתח את העסקה, הבין מה הוא עושה, השקיע זמן בזה דרך אגב, והבין מה הוא עושה וייצר עסקה עם רווחים מקסימליים, ואחד לחץ אנטר ביד 2 וקנה ולא הבין מה הוא עושה. אז הוא הרוויח כסף, אבל אתה יודע, במזל מה שנקרא. בסוף תמיד אני אומר שבאים אלינו, המטרה למקסם את הכסף שלך. חד משמעית. אחרת למה אתה צריך אותי? לגמרי. אתה רוצה, אתה יודע שאתה בא עם הון עצמי מסוים, ואתה רוצה בקצה לעשות את זה עליו הכי הרבה. איך אנחנו אוהבים את הקצה. חד משמעית. חד משמעית. עכשיו, הוא יכול לקנות ביד 2. נכון. קנה במחיר שוק, הכל טוב, תבנה על עליית ערך, וזהו. שלום על ישראל. שוק הנדל"ן יודע לייצר עליית ערך באופן טבעי. אבל כשאני יוצא לעסקת נדל"ן והמטרה היא להגדיל את ההון, אני רוצה להרוויח מכל האפיקים שלי. עכשיו, המטרה שלי כבר להרוויח מ-day one, מהיום הראשון, מהאיתור עסקה, מהקניית נכס מתחת למחיר השוק. מפה יש לי עוד אפיקים קטנים להרוויח בהם, תמיד אני אומר. עכשיו, אם השבחתי את הנכס, אוקיי, אז אני מקבל גם תשואה יותר גבוהה, הסחירות, אז זה עוד אפיק שהרווחתי בו. שיפצתי את הבית, אתה מסכים איתי שבית משופץ שווה יותר, נכון? ברור. אז למה אני משפץ? וזה האמנות, כי יש אנשים שמשפצים, רק העיקר, הנה, בוא תראה שיפצתי, אבל עסקה טובה זה לא משהו שמוצאים אותו. עסקה טובה זה מייצרים אותה. חד משמעית. עסקה טובה מייצרים דרך השבחה נכונה, וזה לפעמים דרך הפרמטרים הקטנים. כי לפעמים, נכון, מעבר לבית לא צריך להשקיע עשרות אלפים, כן צריך להשקיע עשרות אלפים, אבל לא גבוהים, אלא נמוכים, לתת קוסמטיקה, לתת טאצ'אפ, לגרום לבית לראות וואו, ומעבר לזה, גם דיברנו על זה לפני כן בפודקאסט עם מיכאל, שלפעמים, גם בעסקה שלי, לקחנו את הלובי של הדירה, של הבניין, שהיה נראה לא משהו בכלל, שפכתל צבע, שמנו מרה, שמנו עציצים, שמנו ריח טוב, ופתאום הדיירים נכנסים לבניין, רואים את הלובי, הופה, נראה טוב. כמה אלפים האלה השקעה? זה השקעה. בקצה? הם שווים לך כמה עשרות, אחי. משמעית. אנשים לא מבינים את זה, אבל בסוף העין קונה, והפעולות הקטנות האלה שאתה עושה בדרך, זה פעולות שעוד שנה, עוד שנתיים, עוד 3,
אמורים לחזור אליך כפל כפליים לפחות. ביג טיים. חד משמעית. חד משמעית, ביג טיים, אם עושים את זה באמת נכון. עכשיו, אני חושב שמשהו שאנחנו פוגשים הכי הרבה, אתה עוד פגשת עוד מהרגע שאתה יודע, רציתי לקבל החלטות לעזוב את התואר, או לעשות תואר, או לא לעשות תואר, או דרופ שיפינג, כן להישאר בעבודה, לא להישאר בעבודה. המון אנשים שרוצים להשקיע בנדל"ן, הולכים, מתייעצים עם אנשים שלא השקיעו בחיים שלהם בנדל"ן. אין להם שמץ שמושג על איך להשקיע והאם זה נכון או לא. עכשיו, לדעתך, ללכת להתייעץ עם אנשים שלא עשו את זה, זה דבר נכון או לא נכון לעשות? זה כמו שאני התייעצתי עם ההורים שלי בפעם הראשונה שרציתי לפתוח עסק. מה אתה חושב שאמרו לי? לא, זה מסוכן, אתה לא בנוי לזה, זה לא מתאים. ואז הבנתי, בונה, עם מי אני מתייעץ? הם שכירים, עם כל הכבוד והאהבה אליהם, הם חיים בסחירות. איך אני יכול להקשיב להם אם אני רוצה להגיע לתוצאות שהן הרבה מעבר למה שהם הגיעו בחיים? ואז אתה מבין שאתה חייב להתחיל את האנשים הנכונים שהגיעו לתוצאות שאתה רוצה להגיע אליהם בחיים, ורק ככה אתה תגיע לתוצאות שאתה רוצה להגיע אליהם. פשוט יחסכו לך את הזמן. לכן, אחרי הבנה של 5 שנים שאני כבר לא מתייעץ עם ההורים שלי, אני יודע להגיד בסימן קריאה, שאתם רוצים להגיע למטרות שלכם, לתוצאות שלכם בקצה, תבחרו את האנשים הנכונים, את האנשים שהגיעו לאן שאתם רוצים להגיע, תצמדו אליהם, תשגעו אותם, תחפרו להם, ואם צריך גם תשלמו להם כסף. אני מבחינתי, אם אני יודע שאני שם סכום מסוים, ואני רואה בעוד X זמן את הסכום פלוס, אחי, אני שם בלי לחשוב, לא משנה איזה סכום זה. בלי לחשוב פעמיים. בדוק. בלי לחשוב פעמיים, רק צריך באמת להבין שאתה עושה את זה נכון, ואתה עושה את זה בצורה מסודרת, ואז פשוט, אתה יודע, לרוץ על זה. עכשיו, מה יש לך להגיד באמת לאותם אנשים שרוצים לעשות את זה, אבל מפחדים לקבל החלטה, ואומרים לך, שמע, אני רוצה לחשוב על זה, אני צריך עוד קצת זמן, אני מפחד. מה התשובה שלך לדבר הזה? קבלת החלטות זה שריר, אחי. זה שריר שאפשר לפתח אותו. גם לי, בהתחלה, השריר הזה לא היה ככה. היום אני מקבל החלטה בשנייה, אתה מכיר אותי. כן. בהתחלה שלי לקח לי המון זמן. היום אני במקום שאני יודע להגיד לאנשים, כל פעם שאתם תתמודדו בפני החלטה גדולה, שאתם מבינים שזה הדבר הכי טוב שאתם תעשו בחיים שלכם, והדבר היחיד שיעצור אתכם זה פחד, אתם חייבים להתמודד עם זה. עכשיו, אין יותר מדי מה לחשוב, אחי, לגבי נדל"ן, כן? הוא הוכיח את עצמו. הדבר היחיד שעוצר אותם זה באמת הפחד. תמיד שואלים אותי, ואם אני לא ארוויח? אחי, אף אחד לא מבטיח לך שתרוויח. אי אפשר לעשות כסף בלי לסכן כסף. ברור לא, שאותם אנשים, זה כל הכסף שהם חסכו. אבל אני מבטיח לך שהדרך לעשות את הכסף בצורה הסולידית, אוקיי, ואת התשואות הכי גבוהות על ההון העצמי, זה רק על ידי השקעות בנדל"ן, 4 קירות. במקרה הכי גרוע, אוקיי, לך תגור בדירה, אחי. תן לדייר הזה להמשיך לשלם לך את השכירות, אל תמכור אחרי 2, אל תמכור אחרי 3, 5 שנים. טווח הרחוק, אתה לא יכול להפסיד נקודה, אחי. זה לגמרי, חד משמעית, וגם אתה יודע, אני רואה שרוב האנשים ששואלים את השאלות האלה, של אם אני לא ירוויח, אם אני לא זה, ומפחדים, זה אנשים שלא עשו את זה כנראה בחיים. חד משמעית. כי אני לא מכיר אנשים שקנו נדל"ן והצטערו על זה. או קנו נדל"ן להשקעה בעיקר. לגמרי. אבל אני כן מכיר אנשים שלא קנו דירות להשקעה, ואמרו, איך לא עשיתי את זה, יאללה? איך פספסתי את הרכבת לפני 3 שנים? אחי, אני תמיד אומר, הרכבת תמשיך לנסוע ולא תחכה לאף אחד, מי שרוצה להצטרף, וולקאם, מי שלא, שימשיך לחכות. איך אני אומר, מי שיושב על הגדר, בסוף שלא יתפלא שכואב לו התחת, אחי. אתה מבין? עכשיו, אפשר בכל שלב לעלות על הרכבת, השאלה באיזה מחיר. אז אני אומר, עכשיו, כשהריביות גבוהות, אני יודע לנצל את זה לטובתי, אני יודע כבר להרוויח משלב הקנייה, אחי. מפה אני ממקסם את זה. עכשיו, מה אכפת לי מהריביות? זה לא פקטור, אחי, בעסקת נדל"ן. להפך, זה פקטור בקנייה, אני יודע לנצל את זה לטובתי. בול. קונה, הדייר משלם את הריביות, 2-3, הריביות מתאזנות, כי כמה זמן כלכלה יכולה להחזיק עם ריביות כאלה? בוא, שנת 97, הריביות עכשיו זה שטויות. 97 הריביות היו 15%, אחי. מי שקנה אז, מה קורה איתו היום? שמפניות, אחי, בגזים מועט. אתה מבין? אז אני תמיד אומר, בכל משבר יש הזדמנות, צריך לדעת לנצל משברים ולעשות אותם נכון. אם היו אומרים לי לשים את הכסף באפיקים שהם, מה שנקרא תנודתיים, מסוכנים, הייתי מבין. אבל 4 קירות, בענף שהוכיח את עצמו לאורך השנים, אין מה לחשוב יותר מדי, אחי. אין מה לחשוב יותר מדי, וזה גם בדיוק מה שאמרת, כל משבר זה פאקינג הזדמנות. נכון. ואם נלך אחורה, ל-2008, למשבר הפריים, רבק. מי שקנה ב-2008 דירה להשקעה, לא משנה איפה, גם אם הוא נכנס ליד 2 ולחץ אנטר, היום הוא טייקונצ'יק. חד משמעית, ואם אנחנו הולכים אחורה, ואז, בדומה להיום, לא היה ודאות לגבי העתיד הכלכלי של העולם הזה, זה היה משבר ענק, כלכלי עולמי. ואם אנחנו, אפילו אנחנו לא כזה רחוק,
קורונה טיים. לא היה ודאות, לא כולם לגבי כסף. התחרבנו, אחי. לא לגבי כסף, לא היה ודאות לגבי החיים האלה. ממש, האם החיים וואו. האלה ימשיכו או לא. עכשיו תגיד לי, נירל, מי שקנה בקורונה נדל"ן, וואו. 3 שנים האחרונות, אמא ואבא לאחי. זה לא יאומן. אז אנשים שמבינים מחכים לתקופות כאלה, מחכים למשברים, לגמרי. ופשוט מקבלים את ההחלטות למרות הפחדים והחששות ועושים את זה. אני תמיד אומר, אם אתה נזיל בתקופה הנוכחית, תגיד תודה לבורא עולם ותעשה את הצעד, אחי. למה בעוד 2-3 אתה תבין שעשית את הפעולה הכי נכונה שעשית בחיים שלך. למה? כי תפסת את השוק עוד פעם, עם המכנסיים למטה, אחי. לגמרי, וזה רק בדיעבד. פשוט צריך לקחת את הסיכונים האלה ולקבל החלטות. ברור. עכשיו, אתה מקבל החלטות מהר, ויש כאלה שיגידו, הוא פזיז. יצא לך לקבל החלטות שהתחרטת עליהן. ברור. ברור. ו... אין ספק. מה למדת מזה? למדתי שרק אחרי שאני מבין את המשמעות של כל החלטה שאני מקבל, מה ה-worst case שלי, אוקיי? אני לא הייתי מסתכל על ה-worst case, אני בן אדם שאין לו פלן בי. אני מבחינתי בן אדם שיש לו פלן בי, שלא עולים. הוא לא מאמין שהפלן A שלו יצליח, אני אין לי פלן בי אף פעם. אבל כן צריך שזה יהיה מחושב. כן, אז היום אני הרבה יותר שקול, אוקיי. אוקיי, במעשים שלי, בהתנהגות שלי, אבל לעומת זאת אני כן יכול לקבל החלטה ברגע, גם של 500,000 ומיליון, באותו שנייה אני יכול לקבל את ההחלטה, אם אני מבין את הסיכון מול סיכוי שלי. לגמרי. ואני גם חושב שאפילו בן אדם שעושה החלטות שגויות, ואפילו קונה דירה, ואתה יודע מה? לא הלך. לא הרוויח את הסכום שהוא ציפה. אני חושב שהמחיר של הידע והניסיון שאתה צובר מתהליך כזה, בין אם זה הלך או לא. אתה פתחת עסק, ווואלה, מתישהו סגרת אותו. למדת מזה הרבה, מהתהליך הזה. אז גם אם בן אדם יקנה דירה, והיא לא תלך, והוא יקנה עוד דירה, ואתה יודע מה? אולי גם זה לא ילך. אבל הידע והניסיון שאתה צובר לאורך השנים, לאורך הזמן, שווה הון. כי מי שמאזין לנו כרגע, הוא כנראה בין איזה 20, 30, 40, ווואלה, החיים עוד לא התחילו, החיים הרבה לפנינו. המטרה לא לצאת לפנסיה בגיל 67 מהקרן פנסיה, אלא לצאת לפנסיה הרבה לפני כן, וזה אפשרי, אם עושים את זה נכון, אם מקבלים החלטות נכונות, וגם אם מקבלים החלטות שהן שגויות בסוף, מתברר שהידע והניסיון שווה באמת הרבה יותר, כי זה מה שיכול ליצור באמת הרבה כסף בעתיד. אוקיי, תגיד לי, יש שם הרבה נוכלים, בכל מה שקשור לכסף, להשקעות, קריפטו, שמיפטו, נדל"ן, גם בתחום שלנו יש שם הרבה אנשים. שאתה יודע, מוכרים את השירות הזה, אבל לא באמת נותנים ערך לצד השני. וזה יוצר סקפטיות אצל הלקוחות. אתה יודע, אצל הרבה אנשים. זאת אומרת, באים לפה וקודם כל, אתה יודע, בוחנים מכף רגל והראש. אז מה לדעתך הפתרון לאיך לזהות אנשים טובים, איך לזהות אנשים אמינים, איך לדעת אם חברה מקצועית או לא, בן אדם אמין או לא? מה לדעתך, איך מורידים את הסקפטיות הזאת? דבר ראשון, תוצאות, אחי. עם תוצאות אי אפשר להתווכח, עם מראה עיניים. אני תמיד לא רק אומר ללקוחות, אני גם מראה להם. יש משפט שאומר, don't tell them, show them. כל דבר שאני מוציא מהפה, אני מגבה בעיניים, בעובדות. מול העיניים תוצאות. מי שמוביל היום את החברה, זה אנשים כאילו מטורפים, אחי, זה אנשים שעשו עסקאות כאילו במיליונים, מוערכים היום בעשרות מיליונים, כאילו, זה לא ילד דודס. זה אנשים שבנו את עצמם ב10 אצבעות, חבר'ה צעירים, קיבלו החלטות קשות, כנגד כל הסיכויים, והיום הם מובילים את החברה בגאון לעבר עתיד טוב יותר, וזה מבחינתי אינדיקציה של האם ללכת עם חברה או לא ללכת עם חברה. למה? כי אם אותם אנשים שמובילים את החברה, יש להם תוצאות שאתה רוצה להגיע אליהם בחיים, אלה האנשים שאתה צריך ללכת איתם. מסכים איתך לגמרי. עם תוצאות אי אפשר להתווכח. עם תוצאות אי אפשר להתווכח, ואת האמת יש הרבה אנשים עם תוצאות, ויש גם אנשים עם תוצאות שהם נוכלים. בוא, תכלס. יש אנשים עם תוצאות שהם נוכלים, ובסוף נדל"ן או עסקים עושים עם אנשים. אני מסכים. ועם בני אדם. ובסוף, גם אם אתם הולכים ללמוד דרופ שיפינג, או אם אתם הולכים לקחת ייעוץ עסקי, או לא משנה איזה קורס, או להשקיע בנדל"ן, ואתם עושים את זה עם אנשים, תבחנו את האנשים. תראו את התוצאות שלהם גם, וגם תבחנו אותם כבני אדם. משהו באינטואיציה, שאתה יכול להסתכל לבן אדם בלבן של העיניים, ולהגיד, בונה, הבן אדם הזה רוצה לעזור לי, או שהבן אדם הזה רוצה לדפוק אותי. בדיוק אתמול היה פה את אמיר אלמר, שדיברנו באמת על שפת גוף, ועל איך לזהות אנשים כאלה, אז וואלה, תלמדו את הדברים האלה של באמת איך לזהות בני אדם, כי זה יעזור לכם לקבל החלטות משמעותיות, ולדאוג באמת לעתיד כלכלי באמת טוב יותר. עכשיו, יש לי ככה איזו שאלה
קטנטונת לפני סיום, כי אנחנו הולכים ככה לאיזה ערב חברה בדיוק היום, לאכול כולם ביחד. וואי. אז יש לי שאלה מעניינת, כי סיפרת את הסיפור שלך בקצרה, ואנחנו נמשיך את הפרק הזה, כי יש עוד הרבה על מה לדבר. וואו, באמת, אני מבטיח שקיצרתי כאילו ברמה מטורפת. אנחנו עוד לא התחלנו לתת לכם את הערך האמיתי, אז זה היה ככה הספתח, רק שתכירו אותנו קצת. עכשיו, מהסיפור שעברת, איזה עצה היית נותן לנירל הקטנטן והצעיר, אפילו עוד שהוא היה מלצר אי שם בגיל 17, איזה עצה הכי טובה היית נותן לו עם הידע שיש לך היום? מה הטיפ הכי טוב שהיית נותן לנירל? אחי, אני יכול להגיד לך שהגעתי באיזשהו שלב בדרך שלי בעולם העסקי, למצב שכאילו אני כבר ברמת הבקבר בעסקים, פתוח כאילו מאות אלפים עם הבנקים, מכסים אותי כבר עם חול, ואני זוכר שתמיד ידעתי לעשות את הקאמבק ולא לוותר, כי ראיתי את המטרה בקצה. אז הטיפ הזה שהייתי נותן לנירל שבתחילת הדרך, תאמין בעצמך, אתה יכול, אתה מסוגל, ורק ככה, כל כישלון שיש לך הופך אותך להיות בן אדם חזק יותר. חזק יותר, ואני אומר לך שכל פעם שהתמודדתי עם קושי בחיים שלי, הפכתי להיות הבן אדם שאני היום, ואני שלם, וכל פעם שקיבלתי סתירה, באותו רגע לא הבנתי למה, אבל בהסתכלות קדימה, בדיעבד, אני מבין שזה הדבר הכי טוב שקרה לי. אז לא לוותר, להאמין בעצמך, לדעת לראות את הקדימה, למרות שהסביבה ואחרים לא רואים, ופשוט לדור, אחי. לדור, וכל קושי להמשיך ולהמשיך וללמוד. ללמוד מכל דבר בדרך, והכי חשוב, להיות בן אדם טוב. הכי חשוב בעולם, ללמוד, להאמין בעצמך, לתת בראש, ובאמת, כל אתגר שחווים בדרך, כל איזה כישלון שיש במרכאות, זה באמת, עם כמה שזה נשמע קלישאתי, הדבר הכי טוב שיכול לקרות. זאת אומרת, לא משנה אם זה פרידה מבת זוג אחרי 5 שנים, או 3 שנים, או עסק שנסגר, או תואר שלו שעזבתם, או עבודה שחשבתם שזו עבודת חלומותיכם, ובסוף עזבתם אותה. תאמינו בעצמכם, תלמדו מהכישלונות, ובסוף זה מגיע. זה יכול לקרות לבחור דימונאי בן 19 להתפוצץ, זה יכול לקרות לבן אדם בגיל 25, בגיל 30, ויש כאלה שפתחו את מקדונלדס בגיל 60. נכון. זה יכול לקרות תמיד, אז תאמינו, תנו בראש. הכל טוב והכל לטובה. הכל גם טוב. אם זה לא נראה באותו רגע. חברים, תודה שהקשבתם, תבואו אלינו לקפה, אנחנו נחזור בפרק ב' תודה רבה ליונתן שאירחת אותי. מורחב יותר, תודה לך אח שלי היקר שבאת, והקדשת את הזמן. אוהב אותך המון, See you soon חברים, צ'או!